חושב שמצווה לברך על כל דבר שאדם נהנה ממנו, דבר המותר, כך אסור לברך על דבר שאסור לאכול, על איסור אכילה. אין זה מברך אלא מנעץ, נקרא את לשון הרמב״ם, כל האוכל דבר האסור, בין בזדון, בין בשגגה, אינו מברך עליו, לא בתחילה ולא בסוף. כיצד? הרי שהאכל תבל, אפילו תבל דדבריהם, כגון בזמן הזה שתרומות ומעשרות רבנן, או אפילו בזמן שהיו מעשרים מהתורה, אבל דעת רבים שהתרומה על הפירות זה רבנן, כי התורה חיבה רק מעשר דגן אחד תירושך ויצהריך, או על הירקות, וכולם מסדר רבנן. אז אכל בלי לעשר, בלי לתרום, או שאכל מעשר ראשון שלא נטלו כל תירומותיו, או מעשר שלי והקדש שלא נפדו כהלכתן, אינו מברך. וצריך לומר, אם אכל נבלות או טרפות, או שתה מהן נסך וכיוצא בהן. זה אתה לומד שאדם שאוכל איסור דרבנן גם לא מברך. אז יש כאלה, מה הם עושים? שהם בקריביאנס, אז הם אומרים, אנחנו לא אוכלים נבלות, אבל דגים אפשר לאכול. לא נורא, הוא יעטוף לי את זה עם נייר כסף ויבשל את זה, ויתגן את זה, או יופה את זה. אז לכל הפחות יש שם איסור דרבנן של בישול גויים. גם יכול להיות שיש שם איסורים דאורייתא של שמן שיש בו, בלוע בו מאיסור, כלים בלועים מאיסור שעשו בהם בו ביום, כי זה כלים של מסעדה שכל הזמן מבשלים בהם. אז יכול להיות שם איסורי תורה. אסור לברך על האוכל הזה. לא מבעיה שהאדם הזה אוכל לא כשר, זה עוונו יישא ישעו, אבל אם מברך, אז גם ברכותיו ברכות לבטלה. אין זה מברך אלא מנעץ. אז הוא נחשב פעמיים, גם אכל אוכל לא כשר, וגם ברך על דבר שאסור לברך עליו, שאז זה נקרא ברכה לבטלה. גם אסור לאכול, גם אסור לברך. ברך ברכה האחרונה, אז שתי ברכות לבטלה, שזה שתיים רעות עשה עמי. עבירה גוררת עבירה. כן, זאת אומרת, מצווה לברך על הדבר המותר, אבל אסור, זה איסור לברך על דבר שהוא, יש בו איסור. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.